תדע לך שהסורי מתמוטט וצריך לנצל הצלחה, הם לא עומדים יותר, עבור. נוע, אסף.
מלחמת ששת הימים הייתה הרת גורל לישראל. לא רצינו במלחמה. עשינו כל שביכולתנו כדי להרתיע וכדי למנוע אותה. מה שנכפתה עלינו, היינו מוכנים באדם, באימון, בתכנון, בציוד וברכש להשיב מלחמה בשערה. נלחמנו על חיינו בארץ ועל קיומה של מדינת היהודים. Like the sun.